ברוכים הבאים לעונה חדשה של ליגה לאומית ובליגת ה-DLS שלנו. אז כאן להלן לוח השידורים. אנחנו נתחיל באסטון וילה נגד ליברפול. הנה הרכבים ואנחנו יוצאים לדרך. לאחר שליברפול בעונה שעברה ירדו מהליגה הבכירה עם משחק המכריע שהם לא הצליחו לנצח, אז אנחנו חוזרים לעונה חדשה, והנה השחקנים, הכל מוכן, אנחנו יוצאים לדרך. אבל למה כל המדים לבנים? אני לא יודע. הנה